וישא עיניו וירד בנימין אחיו בן אמו. עכשיו? הרי למעלה כתוב כבר ראה את אחי בן אמו ביתה. ויאמר, הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי? יש שאלה, וראשי אומר, כל מקום שכתוב בתורה, בתנ"ך, ה' עם שווה פתח, סימן השאלה. הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם? אליי, אתה חכה לקבל תשובה, הוא לא מקבל תשובה. ויאמר, אורים יחנוכה בנים, מברך אותו. בסדר. וימהר יוסף, כי נחמרו רחמיו אל אחיו, ויבקש לבכות, ויבוא החדרה ויתחיל לבכות, מה קרה, מה הבכי הזה? מה קרה באמצע? פעם ראשונה אתה רואה את אחיך, אתה לא בוכה. פעם שנייה אתה נושא את עיניך ורואה את אחיך בנימך אתה כן בוכה מה הבכייה הזאת מה קרה מה קרה באמצע? הפשט <מסע> הוא בהתחלה ראה מרחוק את אחיו בנימין ספר <חק> אותם ראה אותם הנה עשרה ושמעון אחד עשרה והוא שנים עשרה ראה את אחיו בנימין מרחוק אבל לא התבונן בו לא ראה את הפנים של האימא שלו עליו כשהתקרב, ישב לידו, אז ראה את בנימין, אחיו בן אמו, דומה לאימא שלו, ליופי של אימא שלו, בסדר. והיא בבדיחה אומר להם, אז זה אחיכם הקטון, אה, בן עשרים ותשע, בן שלושים שנה, עם זקן כזה ארוך. אמר לו, זה אחיכם הקטון, קטון קטון, חשבתי קטון ככה, קטנצ'יק, אני רואה אותו גדול. אה, אני לא שם עליו עין רע, אלוהים יחנך בני, אתה תמשיך לגדול. פירוש שני. הוא הניח אותו ילד קטן, צעיר, אז שואל אותו, תגיד לי, אתה נשוי? אמרו לו, נשוי. יש לך ילדים? יש לי ילדים. הוא לא יודע. כמה? אמרו לו, עשרה ילדים. הוא אומר לו, מה קרה? איך זה עשרה ילדים? אומר לבנימין לאחיו, אחיו, למלך, אנחנו לא כמו אתכם, אתם המצרים, לא, לא כמו החופשים שהורגים את הילדים, מפילים את הילדים, לא בהיריון, אנחנו בהיריון כל שנה, יש לי עשרה ילדים כל שנה, ברוך השם כולם בריאים, אישה בריאה כולם בריאים. הוא אומר, זה אחי בנימין כבר מתחיל ככה לעקוץ אותי. טוב, אומר לו יוסף, טוב תגידי מה שמם מה שם הבנים שלך? אמר לו בלע, בכר, אשבל, גרע, נעמן, נחי, ורוד, מופים, חופי וארד. אמר לו תראה אני יודע אתם היהודים יש לכם שמות איך היפים ראובן, ראובן, שמעון, ככה אני יודע, בנימין קראו לך בנימין בגלל שנולדת בן עוני, בנימין מה זה שמות אלה משונים אלה שאתם קוראים בלע, בכר, אשבל, מה השמות האלה? צריך לדעת, מזמן לא ראה. אמר לו, אני אגיד לך, אני, אנחנו רגילים, אם אחד לא עליכם, נפטר לו אחיו או נפטר לו אביו, קוראים את הבן על שם האח שנפטר, על שם האבא שנפטר. היה לי אח. מסכן, מסכן אחי. בלע, בן בכור היה, נבלע בין האומות, כבר נהיה גוי כמו כל הגויים ואני מתאבל עליו, אשבה מתאבל עליו, גראן העמן אחיו הראש, היה הראש שלי, עכשיו מפיו לא הייתי בחופה שלו, בארד ארבעי שימות ויקבר באדמה, שלא יתחתן עם גויה, לקח גויה ודאי, התחתן עם גויים לכן קראתי את כל הבנים שלי על שם אחי שככה קרא לו. אומר יוסף הצדיק אתה, דיק, אתה בין, אחי בן אמי ככה אתה מקלל אותי אתה חושד בי שאני לקחתי גויה? אני בבית סוהר נכנסתי לא רציתי אשתות אתה חושד בי שהתבולדתי? אתה חושד בי שנכנסתי ככה אתה חושד בי? הוא אומר ככה אחי בן אמי חושד בי? לאיזה דרגה כל כך הרבה שנאה יש? אז מרוב לא יכול לסבול, מה יגיד יגידו, יגידו, אני אני, אחיך, אני לא, אני דתי, דין השמיים, אז לא יכול לסבול, לא יכול להגיד, לא יכול לתאפק, צריך לבכות. איך חושדים בו בדברים האלה? וזה מתאים לתקופה שלנו. היום מתכנסים הנקראים ראשי העם בכל העולם, ורוצים לאפשר ליהודי להתחתן עם גויה. לאפשר לרפורמים להיכנס בתוך עם ישראל, לאשר להם את הגירות שלהם, ולא מתביישים, יושבים יהודים מהארץ מחוץ לארץ ומחליטים בסוכנות היהודית אנחנו נציע להכיר ברפורמים ולהתבולל במעשים האלה. אז באמת הם צריכים לבכות כולם, אבל אנחנו גם כן נבכה איתם. הם צריכים לבכות על מה שהם עושים ואנחנו נבכות על מה שהם מסוגלים לעשות, להגיע לדרגה גבוהה כזאת. גבוהה של טומאה. אבל זה לא חידוש רק בדור שלנו, גם בדור של היוונים והמתייוונים, חלק מהדברים שהמתייוונים רצו לעשות, חלק מהדברים שהיוונים רצו לעשות, הם רצו להטמיע את עם ישראל. אני בדרך שמעתי מה שדיבר זכר בטוב הבן בפתיחה, הם רצו לטמות את בנות ישראל הם רצו להוריד להם את הראש חודש שלהם, הם רצו לקעקע את האמונה בחכמים, הם טילאו את כל השבנים, הם לא שפכו את השבנים הם רכו בטומאל את המוט, לעשות את הדברים האלה, הכל בטומאל, להכניס את הרפורמה בתוך התורה, בתוך היהדות. זה היו היוונים, זה היה המחשבה שלהם, והיהודים המתייוונים נכשלו ונגררו אחריהם.